זה גז, אני מכניס את זה ככה, פותח נצרה, יורד זה בנשק. גם זה גז, אני יורד לאוויר, זה מהאוויר יורד עליהם גז. אבל כאילו אני לא בוגע בהם, אני בוגע, כאילו יורד להם גז. תעמוד רגע, תפתח, אני רוצה לראות. הרבה פעמים יצא לנו שבתוך המסעית הוציאים שפחים גם במחסום. פעם צהל, סתם לא עושה לי מפריך. אפל טוב. יאללה, בוא שנייה, ירד אליי. בוא נעשה את ההנחה. אה? איך עולה, בגלל זה. אני עומד במחסום, וואלה, יש אנשים אומרים לי, אתה יודע ערבית יותר טוב ממני. מי שלא מכיר אותי לא ידע שאני ערבי. שלום, מאיפה אתם? התקעתי גם במחסום מאנשים מבקה, שיוצאים מהמחסום. ואז סבבה, אומרים לי, מה נשמע, אתה לא מכיר אותנו, אנחנו גם מבקה. סיכה של לוחם חטיבת כפיר, לוחם חוד, דוד נחשון, מצטיין נשיא מדינה. הנה, נראה לזה יש לו שב"חים, בוא נראה. שלום, תעודת זהות יש לך? טוב, אין לך תעודת זהות לך? תעודת זהות איפה? תראה לי. שנייה, תעמוד רגע בצד, תכין לי תעודת זהות. תבדוק את זה, הוא יצא מבית סוהר, אין לו, לא יודע, איסור שהיה... לא לרדת מהרכב, להישאר בתוך הרכב, לא לרדת. דקה, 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 תשמע, תשמע אותי רגע. אני בודק את זה, תהיה רגע בתוך הרכב, הכל טוב. לא לרדת מרכב במחסום. הכל תקין. תשב לשמוע מה אתה תצליח, אחי. תודה רבה. אתה עולה חדש? לא. אה? לא. תצליח, אחי, תשב לשמוע אותך. כל הכבוד לכם, אוהבים אתכם. אני שלנו. ראשונה שיצאת עם נשק הביתה, מה הרגשת? הרגשתי דווקא בסדר, יותר טוב, כי הייתי חוזר מדהים, בלי נשק, אז אמרתי, כאילו, אולי בטח נראה לי משהו יקרה איתי בבקה. סא, תחבס וסעורו כמה תחש. שוקרן, ביי. אני אחמד מצרווה מבקה אל גרבייה, בן 23, מסרט בחטיבת כפיר, לוחם חוד. גדוד נחשון, גדוד 90, יהודה ושמרון. מי זה, האחים שלך? לא, אחי, אני... הופה, יאללה, יאללה, יאללה. אלו, כוס, אז תגמי. יאללה, הופה. אני הלוחם הראשון שהתגייס לצהל מבקה אל גרבייה. החלטתי שאני מתגייס לצבא כי רציתי לתרום למדינה, להיות כמו כולם, לשרת. זה אבא שלי, קוראים לו חוסני. אני הבן שלו הכי קטן בבית. לא פחדת ששלחת אותו לצבא? לא. ומה יגידו פה כל השכנים? מי שיש לו בעיה, זה בעיה שלו. נשמע, הגיע הזמן שאנשים מתחילו להתקדם. הגיע סיב. בוא'נה, הגדר על הבית שלך, אה? זה בקהל סרקיה? כן. פעם זה היה כפר אחד? כן. שם את הגבול, רק למי שיש לו אישור הוא יכול לצאת משם לשטח ישראל. בדיוק הבית הזה נבנה בדיוק... בגבול. אני ביום שני אמור להתחיל לקחת את החופשים שלי וחפשש. ב-22 אני גוזר חוגר. היה טוב השירות? היה מצוין. כאילו, יש לי הרבה חברים בצבא, ביחידה שלי. אני והם כאילו אחים. כאילו, הבית שלי השני זה הצבא. שושנה. הם לא קאו, לא קאו. זה אבא. אני מוכן. בוא נצא כולם החוצה, בוא. זה הנה, בוא נגיד, הוא בן מח שלי, אבל הוא ירד לבלסם, ירד מלחמה. אתה להגיד לך שהוא אלוף, וזה לא מובן מאליו, הוא בא במקום כזה ובכל זאת התגייס. תמיד קיבלתי יחס שווה מהלוחמים, ואני כמו אח שלהם. כאילו, אנחנו אחים בו, אין הבדל בינינו. שאחד בו ערבי, אחד דרוזי, אחד יהודי, הכל, אנחנו בו אחים בשוק. משפחת מחלקת חוד. יאללה, בוא, אחמד, בוא נכין לך, בוא. אתה לא רוצה לשים איזה חומוס לפני? סלט? כן, כן, כן. שים אהבה, שים אהבה. הנה, טיפה צ'יפס ככה בכיף שלנו. זה הנגד בטווח, קוראים לו אמיר ברגיגי. וואלה, הוא מכין לנו אחלה אוכל בו בגדול. זה הכשרות, כן. שומר לנו על הכשרות בו. יכול להיות ערבים שיראו את זה בעולם, נגיד. השתגעו, לא? נכון. הם השתגעו כי... מסתכלים, ערבים, מוסלמים, מתגייס לצבא, במדינה של יהודית, כאילו, מתגייס לצבא.
אז בטח, חלק יסתגרו, חלק יגידו כל הכבוד. אמרתי עם המגן דוד, מה אתה מרגיש? מגן דוד זה הסמל של דגל המדינה. מראה להם שאני גם, מדינת ישראל. מרגיש ישראלי? בטח, מאוד אני מרגיש ישראלי. במחסום הזה נמצא באמצע, כי יש מושבים. בטריה, לזהב. הם יכולים לצאת לישראל ולחזור לביתים שלהם. יש את הסיירה, הוטל מפתח פוק. من ولنتو وين كاينين بقبيت ازاي يتربى دركات افانيم نحن بو نمتصاين كدي شي لو يكري تدبر هذا كل بعض انا بالبيت سلم تمام با سلم يلا هات لا في تو انا سي بدك جواب اوكي شكرا الان ايه فاتم וכל הפעילות הזאת עם האזרחים, הפלסטינים, זה לא עושה לך בלגן? בהתחלה, עדיין שעליתי למסלול, עשיתי מעצר ברמאללה. וואלה, נכנסתי, כלומר אני מסתכל על אנשים בוכים עוד טיפה, אמא שלו ואחותו של העצור. אז אני מתחיל כאילו לקחת עם עצמי, למה כאילו אנחנו עושים את זה? ואז ישר שחררתי את זה עם עצמי באותו זמן. אמרתי, כל אחד שעושה טעות ובעיות, שיקבל על הראש. כאילו, אני גם יעצור אותו. אני מרגיש בסוף השירות שלי יותר ישראלי. כי, תשמע, עשיתי צבא. שוברים על הבית יום-יום, נלחמים בטרור. משהו שלא עושים אותו בדרך כלל. יום אחרון לי בשירות, לא קל להתברד מהנשק. למה? כי, לא יודע, התרגלתי. שנתיים וארבע הייתי נשק, אז... זהו? זהו. עצוב? כן. מה? כן. עצוב שאני עוזב את חברים שלי, עוזב את הגדוד. יאללה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. זהו, מה נשמע? איך הולך? בסדר גמור. טוב, טוב, התרגש? כן. אז בשם הגדוד, בהוקרה והערכה רבה, על תקופת שירות שירותך בגדוד, תודה על המסירות, ההתמדה שגילית, הערכה על שעות של השקעה ונחישות. מאחלים לך בהצלחה בהמשך, כל הכבוד. תודה רבה, מגן. חייל, תותף. הוא מהחיילים הטובים. אמא, תהנה באזרחות. תודה רבה, מגן. צבא נתן לי הרבה דברים, גם עזר לי בהרבה דברים. בבעיות שיש לי בבית גם היו עוזרים לי להיות ביטחון עצמי. וואלה, תמיד עניין אותי, אבל איך מקבלים אותך בזה? אתה מגיע לכפר. וואלה, חברים שלי מבקה, שהיו איתי לפני צבא, מאז שהתגייסתי לצבא חלק עזבו אותי, ונשאר איתי חבר אחד שנשאר איתי בקשר עד עכשיו. וואלה, חטיבת כפיר, אהבתי אותה, האמת. יש לי משהו שהתחברתי בו בכפיר. ראיתי את ההתייחסות איתי ועם אנשים אחרים. תודה רבה. רציתי להגיד לך את הבן המדהים, אבל... תודה, אחי. תודה, אחי. אני רואה אותך, חברים. תודה, אחי. יאללה, ביי. בהצלחה בפילבוקס. תודה. תגידו, זה שינה לכם אי פעם שהוא ערבי? מה זאת אומרת? לא. יש הכל פה, מה? רוסים, אלנים. הוא חייל בודד. למה אנחנו צריכים לראות שמישהו שאיתך הוא ערבי? זה נותן תחושה של... שהכל יכול להיות. אתה מבין? הכל יכול להיות. שיהיה לך גם בהצלחה בקורס. נפגש באזרחות. בעזרת השם, אני אהיה איתך בקשר גם. כן? בטח, אני לא שוכח את חברים שלי. שיהיה כאן מציאה. בעזרת השם. תגיד גם לעמית שלו, מה תגיד לו? מראה בהצלחה. מחר עולה מחסור, אדוב. רחמת עצרי אמרה! יאללה, ביי. וואו, אני לא חושב, נכון? יאללה, ביי, תוצאה.